שלא... Miles, 11,000, 0091,
המטוס אמור להחזיר פי 2.5 מה שיש פה עכשיו, אז אם אפשר לאסוף את הזבל לתוך שקיות ולסדר מה שקיבלתם, כמו שקיבלתם את המטוס, לא להשאיר אותו מבורדק. הרוסי הזה, זה הקרנף שלנו.
ולידו מסוק פיל בי 8. לא מוריד את זה לטסלות? בוא נכתוב לאיברור, רק שאף אחד לא יקפוץ. אוקיי, נכתוב לאיברור. זהו. זהו. פח, איזה לוף. לוף, תביסל. ניקשמנה? אה? ניקשמנה? כן. קח את זה בינתיים אליך. תחיל, אל תחוף אותי. כן, כן. אפשר לפרוס פה את המגלשה. אני עומד באיזה מקום מצלם, אל תחזיר לי. יש סולם, אה? כן, באתם לעזור, לא באתם. עוד רגע הם מהלכים אני פה קבל לי למטה? תעשו פה קצת מקום כולם, כולל הצילון עוד תקחו בבקשה אחורה תמיכה תגיד, המכתבים? חליל, זה תשאל את אמיר. צברו מדמי קונצרט? חליל. של המזהים? המכסים? Listen.
הנה נודי.
כאן צריך לעשות רשימה שמית? שלא יהיה תרומה הבאה, תקשור
Yeah.